ילדתי שלי, אל תלכי לבדך, אל תלכי לבדך בשדה המוזר. ילדתי שלי, אל תלכי לבדך, הוא ימכור לך מרחב השדה המוזר, הוא יקסום לך 1000 גוון בחידת מרחקה. אני יושב לבד בעלק בית קפה, מחזיק באיזה עיתון עסקים. את ניגשת אליי, מה תשתה? אני רואה שאת בעננים. אספרסו ארוך עם חלב בצד, חלב קר לא מוקצף עם 2 סוכר. תרשמי, 1 לבן 1 חום, ואז נתת מבט עקום. הגזרה לא רעה, שיזוף סביר, הרבה לגלות, מעט להסתיר. מישהי כמוך יכולה להאיר את העיר עם איזה ביט צעיר מהיר. מתאים לי לקדם אותך, למקם אותך, לעקם אותך, לשקם אותך, לצלם אותך, לפרסם אותך, להפוך אותך, לסובב אותך, לטפח אותך. אני במקרה אמרגן צמרת, ותיק, תשאלי כל זמרת, את יודעת מה? תשאלי את קלאצ'קין, הכרתי אותו טוב. ופעם החזקתי את היד של זוהר, גוב היה לו חוב ונסעתי הלוך בשור עם גידי גוב בבוגרשוב. את אמיתי, פרח השכונות, המלכה של העולם, פרח השכונות. את אמיתי, פרח השכונות, המלכה של העולם, פרח השכונות. אני מלצרית בבית קפה, נטפלים אליי בלי מחר, מדבר איתי חתיאר, נראה לי מוכר. אמא אמרה לי לא לענות לשר, אמר הוא אמרגן, רצה לקדם איזה פרויקט קטן. טובה לעצמך, גם אמא מבקשת, חזרי בשלום הביתה, אנחנו מחכים לך. אל תדאגו לי אבא, אני עושה חיים, מרחפת ברכבת, כמו ציפור ושרה. מקווה שאת נזהרת במקומות מסוכנים, לא מאבדת את הראש, לא מגזימה עם אישונים. תשתדלי להיות בקשר לפחות כל יום שישי, ואם יש משהו שאת צריכה חמודה רק תבקשי. אל תדאגו לי אבא, אני עושה חיים, מרחפת ברכבת מדלהי לדרמסלה. שמרי טובה על עצמך, גם אמא מבקשת, חזרי בשלום הביתה, אנחנו מחכים לה.